בנשמות, ילדי ישראל. הרב, החינוך של היום הפך להיות אתגר לא פשוט בעיני כולם. הרב יכול לתת לנו, טיפ לחינוך? הטיפ המרכזי זה אהבה. אם הילד יאהוב אותך, הוא יהיה מוכן לעשות בשבילך הכל. זה מתחיל בזה. ברור שיש הרבה מאמץ להפוך עם כל ילד, וכל ילד זה לא אותו דבר, זה לא איזה סטנס שזולך מפעל. חנוך לנער על פי דרכו, כל ילד יש לו את הכישורים שלו, את הרצונות שלו, לכן אצלנו במוסדות יש כל מיני גוונים. הוא רוצה מחשבים, והוא רוצה חקלאות, והוא רוצה זה, אבל הכל מסביב לתורה, הכל מסביב למצוות. אבל עיקר ההצלחה, גם אבא וגם אמא, וגם בית, וגם מחנך, אם הילד מרגיש שאוהבים אותו, הוא מוכן לקבל. וזה...